אשכנז בפלסטין זה קודם כל קיבוץ. זה לא אותם יהודים דתיים, ליטאים וחסידים שיעתיקו את הגלות לכאן, אלא לבנות משהו חדש. אין קשר בינו לבין האשכנזים במזרח אירופה. כשהייתי בתיכון נתנו לי לקרוא את הספר של מוטיל בן פייסי החזן. הדמויות שקראתי עליהם שם ושהתפעלתי מהם, אחרי שקראתי את הספר בשקיקה מההתחלה עד סוף תוך כמה ימים, לא ראיתי אותם פה. זה משהו אחר. זה, איך אני אגיד לך, אני 50 שנה חי פה, לא דרכה רגלי במקום הזה. אני ראיתי אותם תמיד מסתובבים בשדות עם טרקטורים וכלים מוזרים. ראיתי שיצאו מהמקום הזה עצים גבוהים אין אותם בסביבה שלנו בוואדי ערה ובסביבה הזאת. מה ששולט כאן זה הניקור מהסביבה, ניקור ועימותים. זה התרבות השלטת גם בקיבוץ, שיספרו לך כל מה בסופו של דבר זה ככה. בונים גדרות, שולחים את מיטב הלוחמים למלחמה, ועובדה, אני גר, כמו שאמרתי לך, 2 קילומטר מפה, פעם ראשונה שאני נכנס לקיבוץ הזה, ולכל הקיבוצים בסביבה, אף פעם לא נכנס. לא רק אני, כל בני דורי. יש אשכנזיות שהיא באירופה, שאני קורא עליה, ויש לי הזדהות של מיעוט עם האשכנזים באירופה כמיעוט נרדף, לבין אשכנזיות כאן שהיא מיעוט רודף. אבל הזקנים ברחוב שלנו שואלים, אבל למה על חשבוננו? זו השאלה, להפוך את זה לטרגדיה פלסטינית, ואנחנו חיים את המצב שהשאלה היהודית הפכה לבעיית פלסטין. זה פחל יהוד נגיש לכם חיגור. תראי, קיבוץ והתרבות הישראלית בכלל, התרבות הפוליטית במיוחד, בנויה על, איך אומרים, בניין של שקרים. אחד שקר מעל שקר, שקר כמו על שקר. זה כמו בצל, אתה מקלף אותו, אתה חושב שאתה מגיע לגרעין של האמת. אין, אתה עוד מקלף, עוד מקלף, עוד שקר, שבנוי על עוד שקר, בסוף אין כלום. זה מה שיש כאן. הייתי מפנה אותם לפתגם אחד מ10 הדיברות, אל תשקר. יש דמעות בסוף מרוב שמקלפים בצל. נכון. ואת הדמעות אני שומר לעצמי. האשכנזים לקחו לנו את פלסטין, לא המזרחיים. הם לא אלה שאומרים מוות לערבים, הם שלקחו את הארץ. אלה שאמרו הבאנו שלום עליכם. כל כפר ערבי באו, כבשו אותו ושרים לנו הבאנו שלום עליכם. איזה שלום, איזה בטח. זה מה שמקומם. הבאנו שלום עליכם. תראי איזה שקר. אלה שצועקים מוות לערבים לא עושים כלום. אבל אלה שאומרים הבאנו שלום עליכם, וכמובן אני לא מדבר על הסופר שלום עליכם שכבודו במקומו מונח, אבל הבאנו שלום עליכם ולוקחים לנו, הורסים את הבתים, מגרשים את האנשים, לוקחים את האדמות, ועוד באים ומשתנים עלינו מלמעלה בשם הסוציאליזם ובשם הערכים ובשם האוניברסליות ובשם זה. אם יש לי מטרה בחיים זה לפוצץ את בלוני השקרים האלה, ולא בפיגוע התאבדות, אלא שאני אשאר חי וגם הם יישארו חיים, אבל נפוצץ את השקרים. אם נפוצץ את השקרים תהיה אפשרות לדו-קיום אמיתי בארץ הזאת.